יש? מדי פעם תעצור את המצלמה, פה. אחד. סרבי מלמטה, כן? מה מלמטה? אה, רצית מלמעלה? חוזר, סרבי מלמטה. ו... מה לעשות? מדי פעם תעצור את המצלמה, כדי שזה... הסרט לא יארוך מדי, יותר קל לעלות. נגיד עכשיו ללחוץ? אפשר, אבל אתה כאילו כמה... דקה, שתיים, זה בסדר. יאללה, סע. גליה צ'ארי, גילבו. יופי. מלמטה. אם הם יורדים אתה עם רני. יאללה. בואי, גליה. סרב, מי בסרב גיל? בעצם, בגלל שאנחנו חמישה אמור להיות בעצם עוד זוג שתמיד נכנס. אוקיי. תמיד יש לרוב, יש אישה. סע עוד סרב. אם יש עוד שניים בחוץ, אז כאילו נגיד הזוג שהפסיד יוצא. אז בעצם אני מערבב את זה, כאילו יש זוג. כל נקודה יוצאים. הנה, עכשיו את עולה. כל הפסד מתחלפים כאילו? אם יש הפסד של הזוג, הנה עכשיו מההפסד הזה אחד מהם יוצא. איתן צ'אר, בוא ספי, קחי סרב. מלמטה. עכשיו ספי ירד, אם הם יפסידו אז אחר כך אחד מהם ירד, הבן? מה? ידעו פה בשיחים. בשיחים? אז אני ירד. טוב, עוד סרב גליה, אתם צריכים לעשות שתי נקודות כדי לעבור. ספי, אם הם מפסידים אתה עולה עם גיל. רגע, גיל, מי היה האחרון? אתה, לא? כן. סע, אז רני נשאר. רני, אתה נשאר. לא, רני, אתה עולה או עם גליה או עם